כתוב בראשית, זוהר בראשית, בדף י' ב', עמוד ב', משה רבנו מבקש על עם ישראל, ובזכותו עם ישראל יצא מגלות הרביעי, שזה גלות הכי קשה, והיחידי שיכול לפעול זאת לפני שמיה זה רק משה רבנו. שמשה רבנו מבקש על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא עונה לו. אומר רבי שמעון בתיקון י"ח בזוהר, שבשעה שמשה רבנו היה מבקש לדבר עם קודשא בריך הוא, קודשא בריך הוא היה ישר עונה לו למשה. כל מה שהיה רוצה משה רבנו, מיד היה השם ברוך הוא עונה למשה רבנו, והיה מדבר איתו בכל שעה ושעה שהיה רוצה, היה מדבר עמו. ובתיקון י"ב אומר רבי שמעון, שבשעת הסנה הבוער, שהיה הסנה, הוא הראה לו את חורבן בית המקדש. הוא הראה לו את כל הגלויות ואת כל הצער של עם ישראל. זה היה הגילוי שהיה למשה רבנו בסנה. הוא ראה את הצער של כל אחד ואחד, וגם מאידך את הצד של כל הניסים והנפלאות והתולדות וההשפעות הטובות שיוכלו לבוא לעם ישראל על ידי שיהיו בשפלות ובהכנעה ובקנייה ובאחדות, אז יהיה להם השפעה ויוכלו לפעול את הנס לפני השם ברוך הוא. המשמעות והמחשבה על השפלות, שהאדם שפל ולא מחזיק מעצמו, שיש חילוק בין הענב לבין השפל, שאדם שהוא ענב זה אדם שיש לו על מה, ואדם שהוא שפל זה אדם שאין לו במה. אז זה החילוק שיש על מה לבין שאין במה, וזה מה שיביא את האדם לשפלות, זה מה שיביא את האדם לידי הענבה, או לזה או לזה. ומשה רבנו, בגלל שהוא השפל בכל הדורות, הוא המשיך לכל עם ישראל, לכל הדורות כולם, את כל שורש הניסים והנפלאות. שרואים נס ופלא מן שמיה, שמוצאים איזה נס שהקדוש ברוך הוא סובב מן השמיים, הנס והפלא הזה שורשו מנשמת משה רבנו.